אני קשת, והיום אני עם תואר, בדודה שלי הקטנה, והיום אנחנו נעשה טעימות של סוכריות ג'לי בלי בטעם בירה. טוב, אז הזמנתי את זה באתר שקוראים לו VAT 19 באנגלית. תיכנסו לאתר ותזמינו את הממתקים. יש שם עוד כל מיני ממתקים, כדאי להיכנס לאתר ממש טוב. טוב, והסוכריות נראות ככה. הסוכריות נראות ככה. הן בצבע של בירה, ממש רואים. הן בצבע של בירה, מבריקות כאלה. ככה. טוב, יאללה ניתן. 3, 1, זה שמה. זה שם מגעיל. פאק, זה בטעם של בירה. מה חשב? לא, זה ממש בטעם של בירה. זה ממש בטעם בירה. איפה? טוב, הלכה להקיא. איך בא לי להקיא? שתית בירה פעם כאן? לא. טוב, זה ממש בטעם של בירה, רוצה לך? לא. איך? זה לא מתוק בכלל, אני לא יודעת למה. כאילו ציפיתי שזה יהיה קצת מתוק. זה לא מתוק, נכון? זה לא מתוק. לא. זה בטעם של בירה. זה ממש בטעם של בירה. ממש. 1 על 1. וואו. איך? טוב, רגע, נשתה מים. אז מומלץ. אני חושבת שזה עלה לי $2. זה חוויה מעניינת פתאום. $2 ומשלוח, קניתי עוד כמה דברים, זה עלה לי $5 משלוח מארצות הברית. וזהו.